מועדים לשמחה, חג שמח, אנחנו עם פרלמנט צהריים של יום שני בשבוע, הרבה מאוד התרחשויות פוליטיות מתחת לפני השטח, אבל הפוליטיקאים ברובם שותקים. ברוב המפלגות עוצר רעיונות ובדרך כלל מסתפקים בהודעות לקוניות לתקשורת. אנחנו בכל זאת ננסה להבין האם פניה של המערכת הפוליטית לבחירות נוספות או שהפלונטר הפוליטי פתיר. איתנו נדב אלימלך, שלום. שלום אורן, מועדים לשמחה. קודם כל אנחנו מעריכים את זה שגם אתה ויתרת על החופש והגעת לאולפן, לעבודה מאומצת. בוא נדבר רגע על באמת הפלונטר הפוליטי. אתה יודע מה, עוד לפני הפלונטר הפוליטי, ישיבת הממשלה הייתה אמורה להתקיים היום, אבל לא מתקיימת. כן, ישיבת הממשלה הייתה אמורה להתקיים היום, כשעל הפרק למעשה מספר עניינים תקציביים למשרד הבריאות, וגם הערכת חוזים לחיסונים שעתידים להגיע לכאן בקיץ, מה שנקרא הסבב השני, שאנחנו נצטרך להתחסן לאחר שתפוג התקופה של החיסונים של המנות הראשונות, המנה השלישית. ולמעשה גנץ היום מודיע שאם נתניהו לא מתכוון לעלות לישיבת הממשלה את מינויי הקבע של השרים שפג תוקפם, המינויים הזמניים כמו שר תקשורת, שר משפטים בעיקר, כי זה ממש קורה בשבוע הבא, אז מתבטלת ישיבת הממשלה. נתניהו, אנחנו יודעים שכבר ביטל את זה בשבוע שעבר, את הנושאים הללו שהוא לא רוצה לעלות, אז זה מה שגם קורה הפעם. בוא רגע נחדד, אם לא ממנים אז אין שר משפטים לכאורה. החל מהשבוע הבא לא יהיה שר משפטים במדינת ישראל. היועמ"ש מנדלבליט כבר אמר שזה דבר מאוד חמור שלא יהיה שר משפטים בתקופה הזאת, וצריך למנות. קרא להם גם בשבוע שעבר למנות. גנץ ביקש, לא נהנה בחיוב, או לא נהנה בכלל אפילו מצד ראש הממשלה, ולכן הוא ביטל. יש לו אפשרות לעשות את זה, ממשלה פריטטית, צריך להגיע להסכמות בנושא. אוקיי, בוא נדבר קצת על פוליטיקה. צריך לומר רק מורן שגנץ חטף הרבה מהצד שרים בליכוד על העניין הזה, גם משר הבריאות, גם משר האוצר. אז שהוא מטרפת את העניין הזה, ואפילו גם ממערכת הבריאות. פרופסור חזי לוי התראיין הבוקר ואמר שלמעשה לא צריך לערב את הפוליטיקה בעניינים הללו, וצריך לאשר את הדבר הזה. כן, מערכת הבחירות לא נגמרת, אין מה לעשות. בוא נדבר רגע על היום שאחרי הבחירות, משום שאנחנו כבר עם העיניים לבית הנשיא, למצעד ההמלצות, מה שנקרא, ויש לנו ממליצה ראשונה בגוש הימני היום, ש"ס מודיעה שהיא כן. ממליצה על נתניהו. לא נפלנו כשראינו את ההודעה הזו, כן. אם אנחנו נעשה סיכום ביניים, אז אנחנו יודעים שיש לנו כ-52 ממליצים לנתניהו, שזה הליכוד והסיעות החרדיות וגם הציונות הדתית. מצד שני, 37 ממליצים ליאיר לפיד, שזה יש עתיד, מרץ שעוד יתמכו בו, וגם ליברמן והעבודה. זה הצד הזה. תראי, לפיד פשוט לא נח. בחג הזה הוא ממש עבד קשה במטרה באמת של להגיע לכמה שיותר ממליצים, לרוב ממליצים, כדי שהנשיא יטיל עליו את ההמלצות. נפגש עם מנסור עבאס, יושב ראש רע"מ, נפגש אמש עם גנץ, גם צפו להיפגש עם המשותפת שסיימו לפני שעה קלה ראשיה של המשותפת. שזה בעצם קצת לבחור נתיב, לא? ללכת קודם לרשימה המשותפת ולמנסור עבאס לפני שהוא סגור עם גדעון סער. כן, אבל מזכיר לך שהוא דיבר עם גדעון סער מיד לאחר הבחירות, השיחה הראשונה שלו אפילו הייתה לגדעון סער, אז כן היה את הפנייה הזאת. אבל גדעון סער, אולי צריך לומר, גם הוא בוחר צד, כי הוא בוחר בנפתלי בנט ובגנץ, מה שנקרא ציר גנץ נפתלי בנט. גנץ אתמול לא הביע רצון או אמר איזו אמירה שהוא ימליץ על לפיד, אלא יותר הולכים לעניין הזה. זה אנחנו יודעים למה גנץ לא עושה את זה, גנץ יש לו הרבה על לפיד, ובכלל להקים ממשלה. איך מקימים ממשלה עם גוש השמאל? גורמים בימינה אומרים לנו לאורך כל היממה, זה ממש מתדרכים, שלפיד למעשה מבקש להקים ממשלה עם ערבים, והם לא מוכנים לדבר הזה. בקיצור, פלונטר, לא משנה איך משחקים עם המשחקים, מאוד קשה להגיע ל-61, כשכל אחד מחרים את השני. בסוף זה, מישהו יצטרך להסתמך פה על קולות הרשימה הערבית, או המשותפת, או רע"מ, בין אם בהימנעות, בין אם תמיכה, כל קונסטלציה תכלול את קולות הערבים. חייבים לעשות את זה, או שפשוט מפסיקים עם החרמות, שליברמן יישב עם החרדים, החרדים יסכימו לשבת עם ליברמן ועם לפיד, ש"ס תוותר על ההתחייבות שלה, כמו ששמענו היום לנתניהו. חייבים ליצור שם איזה קונסטלציה אחרת כדי כן לצאת מהפלונטר הזה. כמו שזה נראה עכשיו, לא משנה איך נשחק עם המשחקים, אנחנו לא מגיעים ל-61. אמרנו שבשבוע הבא יחל לסבב ההתייעצויות אצל נשיא המדינה. בשבוע הבא, מורן, גם מתחיל שלב ההוכחות במשפט נתניהו. אז ההמלצות, ההתייעצות אצל נשיא המדינה יקרו ברחוב הנשיא בירושלים, כשברחוב סלח הדין בירושלים התקיים שם המשפט, וראש הממשלה בנימין נתניהו, ראש ממשלת המעבר, צריך לומר, נמצא שם בדיונים הללו. ברור, בוא נצרף רגע לשיחה שלנו את מנכ"ל ערוץ 7, עוזי ברוך, שלום, צהריים טובים. שלום, שלום, חג שמח. חג שמח. בוא נסתכל יחד רגע על מה שאנחנו, על המפה הפוליטית, לפחות על הקלפים שפרוסים לפנינו. כשאתה מנסה לבחון את מרחב התמרון של נפתלי בנט, אתה מזהה כזה, או ש... בסופו של דבר הלחץ יכריע והוא יצטרך מה שנקרא להתיישר לימין.
לא, אני מניח שנפתלי בנט כרגע בודק את כל הקונסטלציות האפשריות, מה אפשר לעשות מבנימין נתניהו ועד יאיר לפיד. הוא צריך לעמוד בשתי התחייבויות שלו, אחת שהוא לא יישב תחת יאיר לפיד, השנייה זה שהוא לא בכיס של נתניהו, והוא גם לא יסתמך על הרשימה המשותפת. אם תהיה קונסטלציה שראש הממשלה נתניהו יכול להקים ממשלה עם נפתלי בנט, זאת אומרת שהוא לשון המוזניים, מה שזה לא נראה כרגע, ולא להסתמך על מנסור עבאס, בוודאי אני רואה את נפתלי בנט יושב בממשלת נתניהו. אבל המצב המעניין יותר זה אם לא, מה לדעתך יקרה? זהו, אם לא, אני מניח שנפתלי בנט יצטרך לשבור את הראש עם כל ראשי המפלגות, כדי לא לגרור את ישראל לבחירות חמישיות, וזה יכול להיות ממשלה מאוד רחבה, אבל שוב, תחת אותם תנאים שהוא התחייב להם, לא להסתמך על הרשימה המשותפת, ולא לשבת תחת יאיר לפיד. אתה יודע, אומרים, אתה יודע, בשוליים של הפרשנות, אומרים, נפתלי בנט, אם יעשה דבר כזה, ויחצה לצד השני, ישלם מחיר מאוד קשה בימין, יהיה קשה לו לשקם את התדמית שלו, ומה שנקרא לייצר אופק פוליטי רציני. עד כמה אתה מתחבר לפרשנות הזאת, או שמדובר ב, אתה יודע, איזשהו ספין שיוצא מהסביבה של נתניהו? המקום הטבעי שנפתלי בנט הוא בממשלת נתניהו, מה שנקרא ממשלת ימין על מלא מלא. אבל אותה כבר לא אין יצליח... לנו. רגע, אם נתניהו לא יצליח להקים ממשלה, ושוב, לא על קולות של מנסור עבאס, ותהיה רגע האם אנחנו הולכים לבחירות חמישיות, בנט ינסה לעשות הכל כדי לא לגרור את ישראל לבחירות חמישיות. אני חושב שאנחנו נראה פה קונסטלציות מדהימות ומעניינות שלא חשבנו עליהן, ולחשוב מחוץ לקופסה. תן דוגמה. אני לא בטוח שהחרדים לא יצטרפו בסופו של דבר לממשלה רחבה, שגם היא בלי הליכוד, כי לחרדים יש דרישות משלהם, ואם תתני להם אותם, יכול להיות שהם יעדיפו את הישיבה יחד עם יאיר לפיד, מאשר ללכת לבחירות חמישיות, שאף אחד לא יודע מה יש בסופן. לכן, אם יהיה לנו רגע אחרי שאנחנו צריכים להחליט, האם אנחנו הולכים לבחירות חמישיות עכשיו, כי ניסינו הכל, נצטרך לחשוב מחדש, ונפתלי בנט יצטרך להביא ולחשוב מחוץ לקופסה, ולהביא אפילו את החרדים, ואפילו את בצלאל סמוטריץ', בלי איתמר בן גביר ונציגו של נועם, לממשלה רחבה. אני מניח שדבר כזה יכול לקרות, אם שוב תהיה הברירה, אם תהיה הסכנה הזאת של ללכת לבחירות חמישיות. כן, מורן, צריך לומר למעשה שההמלצה אצל נשיא המדינה בשבוע הבא זה לא משהו שהוא צריך לעניין אף אחד, כי החודש וחצי הקרובים, בדיוק. והחודשיים הקרובים, לא באמת ישנו שום דבר, כי אנחנו נגיע לתקופת השלב של ה-21 ימים, שהכנסת היא זו שתבחר... כן, תקופה שכבר היינו בה. אוזי, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, אולי בעניין מערכת היחסים בין נפתלי בנט לאיילת שקד. האם אפשר להגיד שכל החלטה שיקבל נפתלי בנט, בין אם... להיכנס לממשלה כשהוא מקבל רשות ממשלה, או כל קונסטלציה אחרת, הם יעמדו מאוחדים בדבר הזה, או שיש איזשהו מצב שהילד שקד פה תנקוט קו עצמאי? אני חושב שלפי מה שאני שומע ויודע, הם מאוד מאוד מאוחדים תחת נפתלי בנט. יש תמימות דעים שאם יש ממשלת ימין, מה שנקרא מלא מלא, כשראש הממשלה נתניהו מוביל אותה, מה שלא מתרחש ולא קורה כרגע, אני מניח שכולם יעמדו מאחוריו להצטרף לממשלה כזו, ואם לא תהיה כזו ויצטרכו לקבל החלטה ללכת לממשלה רחבה יותר, בכפוף לתנאים שאמרתי מקודם, תהיה גם תמימות דעים בין כל חברי המפלגה הזאת, למה שיחליט בסופו של דבר יושב ראש ימין, נפתלי בנט. אני לא רואה שם מעלומות ואני לא רואה שם מחלוקות, לפחות בשעה הזאת, ואני מניח שהם די מאוחדים, לא שמעתי שום דבר שמרמז על משהו כזה. חזית שקטה בינתיים, עוזי ברוך, מנכ"ל ערוץ 7, תודה רבה שדיברת איתנו, חג שמח. תודה, חג שמח. נדב, תודה גם לך בשלב הזה, אם יהיו עדכונים כמובן אתה מוזמן לחזור לכאן. מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת והשר לשעבר, שר הביטחון לשעבר, משה בוגי יעלון, יושב ראש תלם, עדיין צריך לומר. נכון. שלום, ברוך הבא, מועדים לשמחה. בוא רגע נדבר על המצב הזה שאנחנו רואים מולנו. מצד אחד, נמנע מנתניהו להקים ממשלה, מצד שני, הצד השני מאוד מאוד מתקשה. כן, כשמסתכלים על זה במבט על, אנחנו כבר מערכת בחירות רביעית, שנתניהו מנסה להגיע לקואליציה של 61 כדי להתחמק מספסל הנאשמים, ונכשל. כך שבסופו של דבר, מחנה השינוי גדול יותר, כולל שצועקים דמוקרטיה, דמוקרטיה, רק זה נכון שהוא לא הומוגני. וצריך למצוא את הדרך לפתור את העניין הזה.
את שאלת אותי מה נכון לעשות. כן. אני חושב שמי שאמור להוביל את מחנה השינוי זה יאיר לפיד. חד משמעית. חד משמעית. למרות שהציבור ברובו ימני ורוצה קווי יסוד של ממשלת ימין וכדומה. אני צועק את זה כבר הרבה זמן. גם כשהיינו בכחול לבן, הבחירות הללו זה לא על ימין שמאל מדיני ביטחוני. זה אם תהיה פה הנהגה ישרה ומושחתת, מחזקת הדמוקרטיה או מחבלת בה אנטי דמוקרטית, דוברת אמת או שקר. על זה העניין. עכשיו כל אחד שישים את עצמו במפה, יכול לבוא גדעון סער עם דעות יותר ימניות בתחום מדיני ביטחוני, ולהגיד, אני לא מתחבר למרץ, או אני לא מתחבר למשותפת בתמיכה מבחוץ. ואז מה? נלך לבחירות חמישיות? אני חושב שאנשים צריכים לקבל פה החלטה על בסיס החלוקה הזאת. עכשיו, ברגע שנתניהו לא יושב על כיסא ראש הממשלה, אני חושב שיקרו דברים גם בליכוד. זה היה צריך לקרות כבר מזמן. הרי גם במערכות הבחירות הקודמות... מה אמור לקרות בליכוד? אם הליכוד היה מחליף את נתניהו, אז הייתה קמה ממשלה יציבה, כחול לבן וליכוד, זה הדבר הטבעי. ולא מחרימים את הליכוד, אלא יש פה נשע. אבל הרגע מיליון אנשים בחרו בנתניהו כמועמד שלהם, והם גם בחרו בפריימריז. כן, אבל גם 30 מנדטים זה רבע מהמצביעים. זה לא 50% אפילו מצביעים. אבל גם מפלגה הגדולה ביותר בפער גדול. לכן אני אומר, הליכוד הייתה צריכה להיות שותפה לקואליציה יציבה, אז עם כחול לבן, כרגע, עם מרכיבים אחרים, אבל שם אין אומץ בליכוד. את יודעת מה? נתניהו גם בליכודי, הפסיד 300 אלף מצביעים. הוא היה עם 1,300,000, כרגע מיליון. לכן המגמה מבחינתו היא לא חיובית. אבל פה צריך לעצור את הסחף הפוליטי, שבו אנחנו נמצאים עדיין במשבר קורונה, משבר בריאותי, משבר כלכלי, מדינה בלי תקציב, לא מתוכננת שנה קדימה, לא חודש קדימה, לא מדבר על תכנונים רב שנתיים. די, הכאוס הפוליטי נובע מהיותו של איש אחד שמתעקש לשבת על כיסא ראש הממשלה, למרות שהוא כבר נאשם בפנים. ראינו גל ראשון עוזב את הליכוד, גדעון סער, זאב אלקין, מיכל שיר וגם שרן אסכל, גם בני בגין, אבל זה כבר סיפור קצת... גם אני. וגם אתה. מ-2016. צריך להגיד, אבל עכשיו כשאתה מסתכל על הקאדר הנוכחי, אתה רואה מצב שמישהו שם מתנתק מהליכוד? הלוואי. ואני קורא להם, לאנשים אחראים, לא מדבר, תשמעי, בכלל, מה שקרה שם, אנשים רציניים, שחשבתי אותם כרציניים, כמו ניר ברקת, אבי דיכטר, גדעון סער, מה היו צריכים לעשות? הם זזים אחורה. ומי שמופיע מקדימה זה אלה שתומכים באופן עיוור בכל דבר שנתניהו עושה, כולל פוגע באזרחים, פוגע ב-6,200 מתים עוד מעט. על מה אנחנו מדברים? וגם חיסונים, ומדינת ישראל יוצאת מהקורונה הראשונה. יופי, אני שמח מאוד. אבל איך הגענו לזה שאנחנו, כן, עם מדינה שצריכה להידמות לאוסטרליה, ניו זילנד וסינגפור, נמצאים 6,200 מתים, שם המספרים יותר קטנים, והתחלואה אצלם אפס. אז אם כל מה שאתה אומר נכון, איך הגיוני שבני גנץ, יושב ראש כחול לבן, אגב, שאתה אומר שזו אותה אופציה לממשלת אחדות עם הליכוד, עדיין מסרב להגיד בשלב הזה שהוא ימליץ על יאיר לפיד? אמרת בשלב הזה, אני מקווה שזה ישתנה. אחרת זאת תהיה טעות קשה. מי שהצביע לבני גנץ, לא הצביע כדי שייתן ידו לא ממשלה בראשות נתניהו, וגם לא בראשותו של בנט. ולכן אני מצפה מבני גנץ שיתחבר באופן מובהק, חד משמעית, אבל המפתח לדעתי, בסוף יהיה גדעון סער. האם הוא הולך לממשלה שתתמך מבחוץ מהמשותפת או לא? אני בעניין הזה, שוב, תשמעי, אני שומע רבנים מדברים. הבוקר שמעתי רב שהערכתי אותו מאוד. הוא, על מה מדבר? על להיות מחובר לשלטון? איפה לא תגנוב? איפה שוחד יעבר עיני צדיקים וחכמים וצדיקים? טוב, אבל אנחנו עוד לא יודעים שהיה שוחד ודברים כאלה. זה לא יודעים? אני לא יודע 1,000, 2,000, 4,000, זה ידון בבית המשפט. אני יודע 3,000, נעזוב את זה כרגע. אני יודע על פעילות עבריינית, באופן חד משמעי, במערכות הבחירות, כולל האזנות, חדירות. טוב, אנחנו לא יודעים. לא, הכל לכאורה. אני אומר לך שאני יודע, כי אני מכיר את זה מקרוב. לכן אנחנו פה ירדנו מהפסים כתוצאה מהסתבכות של איש אחד, שהוא איש מוכשר, אין ספק. תרם תרומה רבה, אני יכול לחזור להתגעגע לממשלת 2009-2013, משהו חמור קרה כאן, ואי אפשר לקחת לא את הליכוד ולא את המדינה, כמנה ערובה, אגב, אתה היית שם, אתה היית שם בין יאיר לפיד לבני גנץ, אתה מכיר את הדם הרע הזה שזורם שם גם עכשיו, והשניים האלה לא מסוגלים פשוט לעבוד ביחד? מורן, קודם כל, זה מיותר, ואני משוכנע שהם יוכלו לעבוד ביחד, אבל אין ספק שזה מיותר. אני רוצה לככה להתגלגל לתרחיש הזה שהמספרים האלה יוצרים בפנינו. ממשלה בתמיכה או באימנות של הרשימה המשותפת, היינו בסרט הזה, אתה זוכר, בבחירות הקודמות. בני גנץ לא היה שם. בני גנץ היה שם וקיבל רגליים קרות. את יודעת מה, מסתכלים אחורה עכשיו על הבחירות השניות.
כחול לבן מנצחת, 33 מנדטים ו-32 של הליכוד, גושים 65 נגד נתניהו, 55 נגד נתניהו, בעד נתניהו. על מה נופלים? על זה שהמשותפת יתמוך מבחוץ? כשהוא צריך את מנסור אבס, נתניהו, נותן לו הכשר, זה כבר לא תומכי טרור, הם לא נוערים לקלפיות. דעתך בני גנץ, אבל למד את הלקח? אני חושב שאז הייתה נפילה, אני הייתי מודאג מאוד מזה, ולצערי זה... שהוא רצה וחזר בו? הבחירות השלישיות אפילו קיבל את המנדט, רק לצערי העביר אותו להכשיר את נתניהו. הרי אחת הסוגיות שעומדות כרגע על הפרק, זה האם נשיא המדינה בכלל יכול להטיל את המנדט על נתניהו אחרי שהוא כבר נאשם בכתבי אישום חמורים, ובניגוד עניינים חמורים מדינת ישראל. אני לא משוכנע שהוא יעשה את זה. אז פעם קודמת בני גנץ קיבל את המנדט והכשיר את נתניהו כממשלה ברוטציה פריטטית. ועכשיו אתה כאיש ימין, ואין שאלה שאתה איש ימין, אתה אומר צריך להסתמך על הקולות שלהם, בין אם זה מנסור אבס ובין אם זה הרשימה. אני אומר את זה הרבה זמן, בנימין נתניהו לא הסתמך בהם, הוא לא רצה... בינתיים הוא עוד לא עשה את זה. בבחירת מבקר המדינה הוא לא השתמש בהם, בבחירת כן, חברי ועדה למינוי שופטים. אבל הקמת ממשלה זה בכל זאת משהו אחר. תראי, קודם כל, בטיפול בהם, אני צועק את זה הרבה זמן, אני גם עסקתי בזה כרמטכ"ל, כי היו לי פקודים שהם ערבים מוסלמים, ערבים נוצרים, לא מדבר על בדואים, דרוזים, צ'רקסים. צריך לדאוג להם. מה, המדינה יכולה להתנהל בלי תוכניות מתאר לבדואים בנגב? הרי בממשלה של נתניהו ב-2011, בני בגין הביא החלטה, תוכנית חומש, שהייתה אמורה להסתיים ב-2016, שמטפלת בנושא הזה. זה לטובתם, זה לטובת מדינת ישראל, אחרת זה דרום פרוע. אותו דבר מול היישובים הערביים בגליל, בצפון. זה אינטרס של המדינה, ככה מנהלים מדינה, קובעים 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה, מה עושים? זה קשור למה הם חושבים, כן מדינה יהודית או לא יהודית. אני לא מסכים איתם בהרבה דברים, אבל כשמצביעים על נושאים מסוימים, למה לא? אבל אתה לא מסכים שגדעון סער ונפתלי בנט, אם מתגלגלים לממשלה כזו, האופק הפוליטי שלהם בימין נמצא בסכנה? זאת אומרת, זה שיקולים אישיים. אני את השיקולים האישיים שלי שמתי בצד, גם יאיר לפיד שם את השיקולים האישיים בצד. הם מסתכלים, הם רוצים להוביל את המחנה הימני, והם ייפגעו מזה שהמשותפת תתמוך מבחוץ. כרגע זה שעת חירום. אתם רוצים לגלגל אותם לבחירות חמישיות על אחריותכם? לא, אם שמים את השיקול האישי בצד, אז אתה אולי צריך להגיד ליאיר לפיד, תעשה כל מה שיוציא את נתניהו מבלפור, גם אם זה לתת לנפתלי בנט או לגדעון סער, ראשות ממשלה. אני לא נכנס פה לכישורים של האנשים. אני מתוך כל האנשים... אתה לא חושב שהם מתאימים? מתוך כל האנשים שעל המגרש, בנתונים הללו, יאיר לפיד הוא המתאים ביותר. הוא גם הוכיח בגרות במערכת הבחירות האחרונה. יש לו ניסיון. אין הרבה אנשים שיכולים להגיד שהקימו מפלגה שנמצאת כבר 10 שנים על המגרש, והוא נהל את זה בתבונה. ואני אומר לך, אני כראש אמן הכנסתי את בנימין נתניהו ב-96 לעניינים, יאיר לפיד היום הרבה יותר מנוסה ממנו. אז יכול להיות שיש כאן איזשהו כישלון של המחנה, ואני שואלת אותך גם כמי שהיה חלק ממנו, שלא צריכתם להצמיח מנהיג ראש בראש עם נתניהו מאז בני גנץ, וגם אז זה התרסק למחנה הזה בפרצוף. קודם כל, כחול לבן הוכיחה שיש מקום למחנה כזה. אבל זה התפוצץ. זה כתוצאה מכישלון של בני גנץ וגבי אשכנזי. זה לא נבע מזה שאנשים לא ידעו מה לבחור. שאלה אם אפשר עכשיו לאסוף את המחנה הזה בחזרה. דבר שני, אני אומר גם לאנשי המחנה. אני מבחינה מדינית ביטחונית, אני ימין. מה זה ימין? אני בעד שהגבול המזרחי יהיה בבקעת הירדן, זה רבין דרך אגב. מנחם בגין היה בשלטון חוק, יחשב היום לשמאלני. יצחק שמיר היה ישר, אז הוא יחשב היום לשמאלני. היום אתה בעיני הליכודניקים, אתה שמאלן, אבל אוקיי. באמת, החלוקה הזאת, ובזה יודע נתניהו לעשות מניפולציות. אבל לצערי, גם במחנה הזה שמבחינה ערכית מבין שההתמודדות היא על ערכים, אני שומע גם שטויות. אתם מעלים עכשיו את הנושא הישראלי-פלסטיני, תעזבו אותו בצד, יהיה זמן לטפל בו, יש הרבה נושאים לטפל בהם. כרגע צריך להחזיר את המדינה למסילה על ידי החלפתו של נתניהו, כי תנאי הכרחי, זה יעזור גם לליכוד, זה יעזור גם לצורך העניין לימין הביטחוני. כן, אנחנו צריכים מנהיגות ישרה, עם דוגמה אישית, שדואגת לאזרחים ולא לעצמה. אני רוצה לשאול אותך ברמה האישית, אם אנחנו באמת הולכים לבחירות, מערכת בחירות חמישית, יש סיכוי שנראה אותך בחזרה, גם בנפרד, אולי חזרה עם לפיד? אני הודעתי שאני לוקח פסק זמן, כי המשימה שלי לא הושלמה. עד שהמדינה לא תחזור למסילה או לתלם, אני אמשיך לפעול. הלוואי ולא אזדקק לזה, ואני אהנה גם בלי להיות... אתה לא מוריד את זה מסדר היום. בוודאי שלא, תלם קיימת,
מתכוננת לבחירות חמישיות שמה תהיינה, והלוואי, ולא תהיינה. ואז הוא אומר, מה החיבורים? תמיד אני רציתי חיבורים. גם עכשיו, בוויכוח עם יאיר לפיד, שההיסטוריה תשפוט מי צדק, אמרתי חיבורים, אין די בזה שיש עתיד, ויהיה תלם, ויהיה חולדאי. למה הוא לא הסכים לזה, אגב? זה נראה דבר הגיוני לדעת. שיקוליו שלו, התווכחנו, אני לא הולך להצדיק את זה. אולי הוא צדק, אולי אני צדקתי, ההיסטוריה תשפוט. השר הביטחון לשעבר, משה בוגי אלון, תודה רבה לך שהגעת לאולפננו. חג שמח. תודה מורן, האוזניה בסדר. האוזניה בסדר. יאיר לפיד כבר החל את המסע שלו להקמת קואליציה, כולל פגישה עם יושב ראש רע"מ, מנסור עבאס. ברביעי הוא אמור להיפגש גם עם אנשי הרשימה המשותפת, אבל לא ברור עדיין אם ימליצו עליו בסבב הקרוב. איתנו עכשיו חבר הכנסת אוסאמה סעדי מהרשימה המשותפת, שלום. שלום לך מורן ולכל הצופים. טוב, בוא תעשה לנו קצת סדר. כולם מחזרים אחרי המשותפת ואחרי מנסור עבאס. התגבשה כבר החלטה עבור מי אתם הולכים להמליץ במשכן הנשיא בשבוע הבא? תגידי, איך אפשר לעשות סדר בתוך הבלגן הגדול הזה? מה זה? יש צדק בדבריך. אנחנו עדיין בודקים את כל האופציות, כי עדיין שום דבר לא ברור. נכון שיש פגישה עם יאיר לפיד, אבל אנחנו רוצים לדעת האם יאיר לפיד הולך בעצמו, האם הוא נותן את זה, יש דיבורים שהוא ייתן את זה לבנט. ואז מה? אנחנו צריכים להחליט. אנחנו מצדנו, אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים להחליף את בנימין נתניהו, ואנחנו בשום פנים ואופן, לא בעקיפין ולא במישרין, יכולים לתת תמיכה כלשהי מכל סוג לנתניהו, עם בן גביר, עם סמוטריץ'. מבחינתנו זה קו אדום, ואנחנו בכלל, אנחנו רוצים להפיל את האופציה הזאת. אם יש אופציות אחרות, אנחנו צריכים לראות את האופציות האחרות. בינתיים אנחנו... אבל השאלה, חבר הכנסת סעדי, עד כמה אתם מחויבים למעשה להחלפת השלטון? עד כמה אתם מחויבים להחלפת נתניהו? האם המצב הזה שבו אתם אומרים, אנחנו נצטרף למי שמכנים את עצמם מחנה השינוי, בכל מקרה, בכל קונסטלציה פוליטית שתהיה, בין אם יהיה זה שר, יהיה זה לפיד, יהיה זה בנט, העיקר שנחליף את השלטון. אנחנו עוד לא שם, מורן. אנחנו עוד לא שם. אנחנו כן מחויבים להפיל את נתניהו, אבל אנחנו רוצים לראות את האלטרנטיבות. אם האלטרנטיבות זה דומים לנתניהו, אנחנו לא רוצים להחליף את נתניהו בגלל השם נתניהו. אנחנו רוצים להחליף את המדיניות ואת האג'נדה של נתניהו, שהוא 12 שנים הדיר אותנו, הסית נגדנו, חוקק את החוקים הגזעניים ביותר, בין אם זה חוק הלאום ובין אם זה חוק קמנץ. ולכן כאשר אנחנו רוצים, אנחנו הוכחנו בעבר שאנחנו יש לנו את האחריות ויש לנו את האומץ, כאשר במרץ 2020, אחרי הבחירות במרץ 2020, כן הלכנו והמלצנו, קיבלנו החלטה אמיצה וקשה מבחינתנו, ו את יודעת מה היה בסוף, שגנץ כן לקח את ההמלצה הזאת והלך עם נתניהו. לכן אנחנו נכוונו פעם אחת, אנחנו לא רוצים לחזור על המשקה עוד פעם, לכן אנחנו רוצים לראות את כל התמונה באופן ברור, מי בתוך הגוש, איזה מדיניות יש, מי עומד בראש, מי מוביל, מה התוכנית הפוליטית. כשאנחנו מדברים בעצם גם על ההתייעצויות וגם על ההמלצה אצל הנשיא, אנחנו מדברים עליכם מה, כגוש אחד, כאיזשהו בלוק, או שבלד הם נפרדים מכם ויעשו את השיקולים שלהם? לא, אנחנו נקבל החלטה, וההחלטה הזאת תהיה החלטה מוסכמת על כל שלושת המרכיבים של המשותפת. אנחנו הולכים כגוש אחד, ואני חושב שבעניין הזה אנחנו צריכים קודם כל לראות את כל האופציות בדיוק, איך שאמרתי, את כל התמונה שתתבהר, ואז אנחנו נתכנס ונקבל החלטה מתוך אחריות גם לציבור הבוחרים שלנו, שכן רוצה שאנחנו נשפיע, וכן שאנחנו רוצים שאנחנו נממש את כל ההבטחות שלנו בעניין הבעיות הכואבות של הציבור הערבי, שכולם יודעים מה זה. אז זה מה שרציתי באמת לשאול אותך, כי זה תקציבים, זה ענייני הנגב, הדברים הבלתי מוכרים. ראינו אתמול את סל הדרישות של רע"מ, של מנסור עבאס, מה הוא מניח על השולחן בשיחות שהוא מנהל.
ומעניין אותי לשאול, אפרופו הרצון לשנות את חוק הלאום ולבטל את חוק קמיניץ וחופש הצבעה בענייני דת ולהט"ב וכדומה, האם אתם גם כבר גיבשתם סל דרישות משלכם שבלעדיו לא תתקדמו הלאה? אנחנו עוד לא גיבשנו, כי אנחנו לא יודעים בדיוק מה המצב לאשורו, מה התמונה בדיוק. אי אפשר לבוא ועכשיו ולהגיד, יש לי רשימת דרישות מלבית, כאשר עוד לא בטוח שאולי מחר מחרתיים יבוא ויסכימו לבית וסער ובנט על נגיד על בנט, אז זה משנה את כל התמונה. ולכן די לצרה בשעתה, איך שאומרים, אנחנו כמובן את כל הדרישות, יש לנו דרישות, רשימת הדרישות שלנו היא לא רשימה בלתי מוכרת ולא רשימה דמיונית, היא חיה ובועטת מתוך הכאב העצום שיש לציבור שלנו בדרישות שכל כך מוכרות לכל... אבל גם קצת מביע אי אמון בנבחריו בסיבוב הזה של מערכת הבחירות, תסכים איתי, ואני מדברת בעיקר על ההחלשות הדרמטית במנדטים. הציבור שלנו הוכיח פעם אחרי פעם שהוא רוצה לראות רשימה אחת משותפת, מלוכדת. אתה חושב ששילמת מחיר על הפיצול? בהחלט, בהחלט. אחוז ההצבעה ירד מ-65% לכמעט 46-47, זה ירידה כמעט של 20%. יותר מ-230 אלף בוחרים במשותפת נשארו בבית, ולכן הסיבה היחידה היא הבילוג, ועוד פעם מוכח, לא רק שבאפריל, בבחירות של אפריל 2019, גם בבחירות של מרץ 2021, שמה שרוצה הציבור שלנו, הוא רוצה אחדות. יש לנו איזה... ביחד על הבעיות שהן בעיות כואבות, ואני חושב שאין חולקין בינינו לבין המאוחדת בעניין הזה של רשימת הדרישות וברשימת התיקים. האחריות כל כך מוטלת עלינו להוכיח שאנחנו כן מובילים וכן משפיעים, ואנחנו בסופו של דבר הדרישות שלנו עם אותם דרישות של כל הציבור הערבי. אז בוא רגע נדבר ככה, נרחיב שנייה את המעגל הזה, גם למפלגת רע"מ שעברה את אחוז החסימה, בניגוד להרבה מאוד תחזיות שחשבו שלא תעבור את אחוז החסימה. אתה מופתע מההתנהלות של מנסור עבאס שאומר, אני בעצם פתוח לכל הכיוונים, אפילו לא שולל ממשלה עם בן גביר וסמוטריץ' בתנאים מסוימים? אנחנו אמרנו את זה במערכת הבחירות, הקו הזה הוא קו מסוכן, הוא קו לא נכון, והוא קו שלא יוביל לשום דבר. אתה חושב שאין למנסור עבאס מנדט מהציבור שרק עכשיו בחר בו להתקדם קדימה לממשלת ימין על מלא, מה שנקרא? אני חושב שהוא בעצמו אומר שהוא לא ילך לאופציה הזאת, ואני חושב שצריך לשמוע גם מה שהתומכים ומה שמנהיגי התנועה שם אומרים, שמבחינתם ממשלה עם בן גביר ועם סמוטריץ' היא קו אדום. ואני חושב שזה בהחלט יהיה משגה רציני ומשגה חמור ביותר אם ייתנו רשת ביטחון לממשלה כל כך גזענית עם בן גביר ועם סמוטריץ', ואני לא מאמין שהם יפה על זה. אגב, כשאתה רואה את לפיד נפגש איתו אתמול, מין פגישה כזאת בהולה, באמצע חג הפסח, כשיתר השותפים שלו לא כל כך מעודכנים במהלכים, אתה חושב מה שלפיד מעדיף אותו, או מעדיף לנעול אותו מאשר לסגור איתכם עם המשותפת, או שזה עניינים פנימיים שלכם? הוא התקשר אלינו, ובהחלט זה לא... נושא שהוא שאפשר לפרשן אותו לדברים אחרים. הוא התקשר מיד לראשי הרשימה, ואנחנו קבענו להיפגש. זה אומר שאם הייתם רוצים, יכולתם להיפגש איתו גם אתם אתמול? זה לא עניין של מרוץ מי ראשון, מי שני, זה לא העניין. העניין הוא שאנחנו בדיוק מברכים על הפגישה הזאת. אנחנו רוצים, היום הייתה פגישה של ראשי הרשימה המשותפת, איימן עודה וחבר הכנסת טיבי ואבו שחאדה, ואנחנו מתאמים את המהלכים, ואנחנו בהחלט נפגש איתו ונשמע ממנו. אחרי שתתבהר כל התמונה, אנחנו נשב, נתכנס כרשימה משותפת, ונקבל החלטה שהיא לטובת הציבור שלנו, ואז אני בטוח שהציבור שלנו
יתמוך בכל החלטה שאנחנו נקבל, כי בסופו של דבר מה שאכפת לנו זה טובת האזרחים שלנו וטובת הציבור שלנו. ברור. חבר הכנסת אוסאמה סעדי, הרשימה משותפת, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה, תודה מורן ולכל הצופים. חוזרים עכשיו לישיבת הממשלה הזאת שלא התקיימה על רקע סירוב הליכוד לאשר מינוי שר משפטים קבוע. איתנו עכשיו פרופסור סוזי נבות, מרצה למשפט חוקתי במכללה למינהל. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, מורן. טוב, אנחנו רוצים באמצעותך לעשות קצת סדר במה שקרה כאן. ישיבת הממשלה התבטלה משום שנתניהו עדיין מסרב להביא לאישור מינוי קבוע של שר משפטים. עד כמה זה נורא הדבר הזה? האמת היא שזה ממש בעייתי, משום שמה שקורה זה כממשלה הזאת שהיא ממשלת מעבר, היא ממשלה פריטטית. ולא יכולה לקבל החלטות כלשהן אלא באישור שני החלקים שבה, מצד אחד גנץ ומצד שני נתניהו. ולכן אם נתניהו לא מסכים למנות שר משפטים, אז אין שר משפטים. וזה יוצר וקום שלטוני שהוא מצב קיצון. זה אומר מה, שבקשות יתגלגלו אל שולחנו של השר, ופשוט לא יהיה מי שיחתום, לא יהיה מי שיגלגל, לא יהיה מי ש... אני לא חושבת כך. אני אגיד לך מה אני חושבת. קודם כל, הבעיה הזאת לא התעוררה אף פעם. היא בעצם התעוררה בעבר פעם אחת לתקופה מאוד קצרה, וזה היה אחרי שפוטרו שרי יש עתיד, ראש הממשלה נתניהו, בממשלה נדמה לי ה-33. הוא קיים כממלא מקום, אבל אחר שפתקו שלושת החודשים, לא מונו שרים חדשים, כי בינתיים הכנסת התפזרה וקודמו הבחירות. ולכן כנראה לא היה צורך לקבל שום החלטה. אני לא רואה מצב של בקום שלטוני. אני חושבת שברגע שכתוב בחוק שהתקופה היא שלושה חודשים, ההסבר צריך להיות שאלא אם הממשלה מקבלת החלטה אחרת, בינתיים התיק נשאר בידי גנץ. זו נראית לי פרשנות סבירה, משום שאחרת, הפרשנות האחרת אומרת שיש באמת וקום, ואי אפשר, נניח, צריך להסגיר מישהו. אז לא יהיה מי שיחתום על ההסגרה. אז אותו אדם, שהוא לצורך העניין עבריין, יישאר בארץ. וכל הסמכויות של שר המשפטים לא ניתן יהיה להוציא אותם אל הפועל. ולכן אני מניחה שאם באמת נגיע לראשון באפריל ולא יהיה שר משפטים, הסיפור הזה יתגלגל לפתחו של בג"ץ, הוא יצטרך לתת פרשנות מיידית לסעיף. אגב, זה באמת מפתיע. הסעיף אומר, התקופה של מילוי המקום לא תעלה על שלושה חודשים, אבל לא כתוב מה קורה אם באמת עוברים את השלושה חודשים. עכשיו, למה זה לא כתוב? כי הנחת היסוד היא שהכנסת, סליחה, שהממשלה באמת מקיימת את החובות שלה. מוטלת על הממשלה חובה למנות שר משפטים. יש לה חובה שהיועץ המשפטי אמר לגביה שהיא קיימת. יש בית המשפט כבר קבע שהממשלה צריכה למנות לעייף את המשרות האלה, כי אחרת פוגעים באינטרסים הציבוריים. ובינתיים היא לא עושה את זה. היא מפרה את החובה כלפינו, כלפי האזרחים, לא רק כלפי גנץ. אנחנו מדברות על זה שזה ככה בעייתי מכל מיני סיבות, אבל האם זה גם קשור באיזשהו אופן לעובדה שהדבר הזה קורה כשבמקביל מתנהלת מערכה משפטית נגד ראש הממשלה, נגד מי שעומד בראשות הממשלה הזו, וגם בעצם לפי הטענה מונע את המינוי? תראי, קודם כל ראש הממשלה בימי נתניהו אכן הוא נאשם בפלילים, ויש לו מניעות, יש לו הסדר ניגוד עניינים שמחייב אותו בכל הנוגע למינויים מסוימים במערכת אכיפת החוק. אבל המינוי של שר משפטים הוא לא שלו. המינוי הזה הוא מינוי של הממשלה כולה, על פי הסדר פריטטי. זאת אומרת, שר משפטים שייך לקבוצה של גנץ, על פי על פי האמון שהממשלה זכתה לו בשנה שעברה, שר המשפטים שייך בעצם לגוף. אבל אין באמת דרך לגנץ לצאת מהתסבוכת הפוליטית הזו ובעצם להביא לאישור, בגלל הפריטטיות, את המינוי הזה. זה רק התערבות של בג"ץ יכולה לפתור את זה. לא, אני אגיד, מה שגנץ עושה כרגע, זה אומר, אני לא מקבל, לא מאשר שום החלטת ממשלה אחרת. Okay, הרעיון הוא שכל החלטות הממשלה הן שוות והן חשובות. צריך כמובן לממן את החיסונים, אבל צריך גם למנות שר משפטים. אז אם אתה לא מאשר לי, אני לא מאשר לך, וזה בדיוק היתרון במרכאות או החיסרון של המודל הפריטטי. לכל אחד משני הצדדים, לראש הממשלה נתניהו מצד אחד ולראש הממשלה החלופי גנץ, יש בעצם כוח וטו על כל החלטה של הצד השני, וכך יהיה כל עוד הממשלה הזאת ממשיכה לכהן. עכשיו, אנחנו עומדים ככה לקראת כינונה של כנסת חדשה, אולי אפילו ממשלה חדשה. בכנסת הקודמת ראינו כל מיני פירוטכניקה בספר החוקים, שינוי של חוקי יסוד, דיברנו על הפריטטיות, על ראש הממשלה החליפי,
וכדומה. אם אני צריכה לשאול אותך ככה בפרשנות שלך, עד כמה הדברים האלה מסייעים בהבאת יציבות שלטונית, כן או לא, להמלצה לבאים בתור להקים את הממשלה הבאה? קודם כל זאת שאלה מדהימה ואני מודה לך עליה. משום שמה שאנחנו ראינו זה הכשל של הממשלה הקודמת. הניסיון שנעשה בממשלה הקודמת לפתור בעיות של אמון פוליטי באמצעות תיקונים לחוקי יסוד. תיקונים ציניים, מניפולטיביים, שלא נעשו ולא יעשו בשום מדינה אחרת בעולם. רק אצלנו כי קל לעשות אותם, אז עשו אותם. ולכן אני מאוד מקווה שכל ממשלה שלא תקום, היא תקום על בסיס של אמון בין חבריה, בלי לגעת בכללי המשחק שלנו, בלי לשנות אותם ובלי לגרום הם או להוסיף להם פסיק. בעצם מה שאת אומרת, כל ענייני הרוטציה, כל מוסד ראש הממשלה החליפי, כל ענייני הפריטטיות וכדומה, תמצאו את הדרך לעשות את זה, אל תיגעו בחוקי היסוד. כן, אני מאוד מקווה שגם בבוא היום הרעיון הזה של ראש ממשלה חלופי, הסעיף הזה שהוכנס לחוק היסוד, יימחק מספר החוקים, ונזכור את התקופה הזאת כעוד קלון למדינת ישראל, שתקנה ושינתה את כללי המשחק שלה, כדי בעצם לחזק או לשריין באמצעות חקיקה חוסר אמון בין שני אנשים. זה דבר שלא יעשה, ואגב, הנה ראינו שתינו, וגם כל הציבור, שזה לא באמת עוזר. שתמיד כשרוצים לשריין משהו באמצעות חקיקה, מצבים לא באמת רוצים, אז מוצאים את הדרך לא לקיים. ברור. פרופסור סוזי נבות, מרצה למשפט חוקתי במכללה למנהל, תודה רבה שדיברת איתנו, חג שמח. חג שמח, מורן, תודה לך. אנחנו ממשיכים הלאה, מרוץ להשגת החתימות, הדילמה של בנט וסער, והמצב הכמעט בלתי אפשרי של נתניהו, כשברקע גם, האם אנחנו בדרך לבחירות חמישיות, איתנו הפאנל שלנו, רן ברץ, לשעבר ראש מערך הסברה במשרד ראש הממשלה, ואורי זקי, יושב ראש הנהלת מרץ, שלום, צהריים טובים לכם. שלום, שלום. רן, בוא נתחיל איתך, משום שבימין לחץ מאוד מאוד כבד, גם על נפתלי בנט וגם על גדעון סער, אם באמת הם השתמשו בכוח הפוליטי היחסי שלהם כדי להקים ממשלה אחרת ולמנוע בחירות חמישיות, אתה רואה נזק ארוך טווח לאופק הפוליטי? שלהם? של כן? בנט וסער? בהחלט. תראי, האמת שהופתעתי קצת מהסוף של האייטם הקודם, הקנאות הזאת לשמירת כבודם של חוקי היסוד, איפה היא הייתה ב-92? הרי אני בטוח שהשמאל מהלל ומשבח בלי שום בדל של ספק, את חוקי היסוד שעברו והפכו להיות המהפכה החוקתית שבעצם הפרה ברגל גסה את כל כללי המשחק ההיסטוריים של ישראל. זה לא קשור, רן, זה לא קשור מה שאתה אומר עכשיו, זה סתם דמגוגיה. לא קשור, אני רק אומר, לצביעות אין לסוף, לצביעות, לא, זה קשור לצביעות, בבקשה אל תפריע לי. באמת, חוקי היסוד לא משנים לפי קואליציה ספציפית, זה הכל, זה מה שהיא אמרה, מה שאתה אומר, משהו אחר לחלוטין. אתה מנחה את הרעיון? ואתה גם צריך לסמוך על חוקי היסוד האלה. מה זה הפוטרונות הזאת שלקחת ממנה את שרבית המראיין? רק שנייה, חברים, כדי שבכל זאת יוכלו לשמוע את שניכם, רן, בוא רק תסיים את ההערה ונמשיך לתשובה שלשמה התכנסנו, המערכת הפוליטית. אני אומר, לצביעות אין סוף ולהבטחות שיופרו, זה מציאות חיינו בפוליטיקה. ולעניין נפתלי בנט וגדעון סער? בסופו של דבר, אין לאף צד כרגע קואליציה, מחנה ה-61 של רק לא ביבי הוא הרבה פחות קוהרנטי מה-59 של הימין. זאת אומרת, מי שמעלה בדעתו שסער יכול לשבת עם אחמד טיבי, או שאפילו מיכאל יכולה לשבת עם אבאס, הרי אבאס הוא שמרן איסלאמיסט רציני ביותר, הוא לא יקבל את הטענות הפרוגרסיביות שלה. אין קואליציה כרגע לאף צד, ולכן אני חושב שיהיו בחירות חמישיות, אלא אם כן מישהו ישנה גישה. אורי, אתה מצטרף לתחזית הזו? בחירות חמישיות בלתי נמנעות? תראי, איראן, כמי שעבד עם ראש הממשלה נתניהו, בוודאי רואה שזו הברירה הכי טובה של נתניהו. אני מקווה, קודם כל, שלנפתלי בנט, כמו שהוא אמר, שהדבר המרכזי שהוא חושב עליו כרגע זה למנוע בחירות חמישיות, מכיוון שלנתניהו, בסופו של דבר, הגוש שמתנגד לנתניהו יותר גדול בציבור, פעם רביעית כבר, מאשר הגוש שתומך בנתניהו, והבחירות היו משאל עם על נתניהו, והוא הפסיד בהם הפעם הרביעית, הגיע הזמן שתקום ממשלה, שאיננה ברשותו של נתניהו. עכשיו, אגב, אפשר עכשיו מחוץ לקופסה, אני דוגמה ראיתי שמספר 6, בתקווה חדשה, אומנם מפלגה לא גדולה, עומד שם בני בגין, אולי בכלל צריך לקחת מישהו כמו בני בגין, שהוא גם יהיה זקן חברי הכנסת, אם אני לא טועה, וגם יש לו שם שמקובל מאוד, גם על הצד הימני,
של המפה, על הליכוד עצמו, מישהו שיכול פתאום, שהציבור שבחר בליכוד לא יראה בו כאיזה מישהו מפחיד, ויציע ממשלת חירום לאומית של 120 חברי כנסת אפילו, אבל שהגוש שמתנגד לנתניה ימליץ עליו יחד עם בנט, וזה יכול להיות... בעצם אתה פה מספק כותרת שלדעתך בני בגין צריך להיות ראש הממשלה פה באירוע הזה. אני חושב שזאת אופציה יצירתית שיכולה לפתור את הפלונטר. שוב, השם בגין אומר המון, האדם עצמו הוא כמובן אדם מאוד מקובל, גם על השמאל, גם על הימין, אנחנו בעת שאנחנו צריכים אחדות, ומישהו כזה, אני חושב, יכול להיות מקובל על כל חלקי העם, וזה יכול להיות יצירה טובה מהפלונטר. רן, מקובל עליך? נשמע פתרון שמתאים גם לאנשי ימין. זה פתרון מאוד יצירתי, הוא לא קשור לפוליטיקה, בני בגין לא יכול להיות ראש ממשלה אפילו שנייה אחת, בערך של 119 חברי הכנסת האחרים, כי הוא לא באמת מקובל על אף אחד. והוא בוודאי לא נבחר לשום תפקיד שדומה לזה, זה מזכיר לי את אנשים שאמרו... אורי, יש לך מנהג ממש... אורי, תראה, אני לא משתתף הרבה בדיונים, אבל יש לך מנהג ממש מכוער להתפרץ לדברים, אז אי אפשר לדון ככה. בדיון גם כן קצת מתפרצים, זה גם טוב לרייטינג, תאמין לי, תדע, תשאל את... אני שמח שאתה עובד בשביל הרייטינג, אבל אתה מתפרץ לי לדברים, ואני לא מתפרץ לך. לרייטינג של ערוץ הכנסת. יש שיש פה בעיה, אתה מבין שיש פה בעיה? אוקיי, אז תן לי בבקשה. בני בגין לא מקובל על חברי הכנסת, הוא לא רץ לתפקיד, הוא לא נבחר, גדעון סער הוא ראש הרשימה שלו, אין שום התכנות פוליטית לתסריט הנחמד הזה. היו אנשים שחשבו בסיבוב הקודם שבוגי יעלון יהיה הכוכב, כי הוא מקובל גם על ימין וגם על שמאל, כמובן שאף אחד לא התכוון לוותר לבוגי יעלון על התפקיד, כשהוא רץ בראש רשימה שהיה ברור שלבדה לא הייתה נכנסת לשום מקום. אצלך אגב... עוד דבר, רק נקודה אחרונה. כן, בבקשה. אנשים שהתחייבו לא לשבת עם לפיד, הם במספרם העובדתי 66, אנשים שהתחייבו לא לשבת עם נתניהו הם 61, אין מועמד מוסכם ולכן משהו יצטרך להשתנות, אלא אם כן נלך לבחירות. אגב, אצלך רם עוברת מבחינת... רן, מעניין אותי לדעת אם מבחינתך רם יכולה להיות באיזושהי קונסטלציה שותפה או אפשר להסתמך עליה או על קולותיה וכדומה. אני חושב שלא, אני חושב שגם הימין וגם השמאל לא באמת יכולים להסתמך על רע"מ, ומי שינסה יצטרך להיות מגורש מהעיר ולאכול את הדגים. זאת מפלגה שמבחינת השמאל היא מאוד שמרנית ומאוד קנאית, זאת מפלגה סופר שמרנית, ומבחינת הימין היא לא ציונית, וזה לא יעבוד, אני צר לי, כן, לאכזב גם את חבריי בימין וגם את חבריי בשמאל, אני לא רואה את זה עובד לאורך זמן, זה תוך כמה חודשים התפרק והתפורר. אורי, אפרופו ככה תרחישים יצירתיים, לדעתך מרץ, אם תהיה קונסטלציה פוליטית, להקים איזושהי ממשלה שתחליף את שלטון נתניהו, אבל מרץ תצטרך להימנע מבחוץ, או לתמוך מבחוץ, או לסייע מבחוץ, זה דבר שהוא עובר? אני לא רואה סיבה לזה, אני לא חושב ש... אני חושב שמרץ גם... תעשה ככל שיכולתה משגת שנתניהו יצא מבלפור, זה מה שרוב הציבור בישראל רוצה, כבר 4 מערכות בחירות, זה גם מה שימנע מערכת בחירות חמישית, אבל אני ממש לא רואה סיבה שמרץ לא תהיה חלק מממשלת שינוי כזאת, ואני לא מאמין שיש הצעה כזאת רצינית על הפרק. רן, אם אנחנו... אני רק אומר, אני מסכים לגמרי עם מורי בנקודה הזאת, אני חושב שיש פה משהו מוזר, הקואליציה, טרק לא ביבי, היא מחפשת מי מוכן להיות הפרייר, שישאר מבחוץ ויאפשר הקמה של קואליציית מיעוט, כי הם בעצמם מבינים שהחלקים של הפאזל הזה לא מתחברים. אז בוא רגע נדבר על שניים מחלקי הפאזל הזה, הברית הטקטית בין גדעון סער לבין נפתלי בנט. רן, זה מהלך חכם מבחינתם? אחד ייתן לגיטימציה לשני? אני לא חושב שזה יעבוד, יכול להיות, תראי, יש אי התאמה גדולה, אפילו גדעון סער, הרי לא רוצה לשבת, לא בתמיכה של המשותפת, היינו בסרט הזה, כן, היינו בסרט של אנשים ברשימה של אוזר והנדל, שסיכלו את ההקמה של תמיכה מבחוץ של המשותפת, הם, מבחינתם הבוחרים שלהם, זאת תהיה הם חושבים והם צודקים שהבוחרים שלהם יראו את זה כבגידה, כמו עכשיו שהם יישבו עם נתניהו, אז אם הם לא עושים את האחד, הם לא יעשו את השני, ובנט וסער בסופו של דבר הם מתחרים על אותם קולות, ואני לא רואה גם את זה לאורך זמן עובד, כי שניהם תחרותיים ושניהם רוצים להיות מספרי אחד. בנט ניצח במנדט, אבל שוב, בממשלה זה לא יעבוד, הדבר הזה לא שווה הרבה. אורי, ומבחינת תמיכה של מרץ בממשלה שבראשה עומד נפתלי בנט או גדעון סער, זה דבר שעובר לך חלק בגרון? זה בוודאי לא עובר לי חלק בגרון, אבל אני חושב שבעת הזאת, שוב, כשהרצון הציבור הוא שנתניהו יצא מבלפור, כשנתניהו מוביל, כמו שאנחנו שומעים את רן עכשיו, לבחירות בכל מחיר,
חמישיות, שזה אולי נוח לנתניהו, מכיוון שהוא עדיין עומד בראש ממשלת המעבר, אבל זה רע מאוד לציבור הישראלי בעת של משבר כלכלי. מרץ תהיה מאוד מאוד מוכנה ללכת רחוק מאוד על מנת לקיים את רצון הציבור הישראלי. רן, לקראת סיום, אם אתה צריך לאמר, האם לנתניהו יש איזה קלף שישלף כאן ברגע האחרון וידהים את כולנו בהקמת ממשלה, יש כזה? אם מישהו ישלוף את הקלף, זה לא יהיה נתניהו, זה יהיה אחד מהשחקנים האחרים. אני רק רוצה להעיר, כי אורי ייחס לי איזושהי טענה בדבר בחירות חמישיות. אני מאוד לא רוצה בחירות חמישיות, והייתי שמח מאוד עם שר או חלק מרשימתו, אפילו לפיד שיגיד, אוקיי, מיצינו את העניין, בואו נקים איזה ממשלה, אולי לא פריטטית, כי ראינו שזה לא עובד, אבל באיזושהי קונסטלציה. זה מה שחשוב לך, אז לא. אבל רוב הציבור לא רוצה בזה. זה לא מה שחשוב לי, מה שחשוב לי... מה שחשוב לי לפני הכל, זה שאנחנו נקים ממשלה יציבה לאורך זמן, שתקיים מדיניות שתהיה טובה לעם ישראל ולמדינת ישראל. זה מה שחשוב לי. נתניהו חייב להתפטר על מנת כרגע... שזה יקרה, כי הוא לא מצליח. לא, הוא לא מצליח, הוא תוקע את כל המערכת. זו טענה נחמדה, אבל ברגע שנתניהו ילך, זה הרי יהיה מצוין לשמאל וטוב ובואו לימין, ולכן אני לא בעד זה. אני חושב שממשלה טובה ולאומית בראשות הימין תהיה הרבה יותר טובה למדינת ישראל. כרגע המועמד הפופולרי זה נתניהו, ולכן זה טוב למחנה שנתניהו ימשיך להיות ראש ממשלה. הוא לא נתניהו, נתניהו... אבל המטרה בסוף היא מדינת ישראל. לא, רק השמאל... רק השמאל נכנס... הוא פשוט לא עמד, והוא תוקע בגלל הבעיות המשפטיות שלו את כל המערכת. למה הוא תוקע? לפיד תוקע, השר תוקע, כל מי שלא נכנס לא, למשלה תוקע. הם אני, דווקא לא, יש הרבה... ומוכנים, אני... אורי, יש המון קואליציות אפשריות, ברגע שיורדים... את ימין יציבה, הרי אילו נתניהו היה עוזב ובראש הליכוד היה עומד מישהו אחר, בכנסת הזאת לצערי הרב הייתה יכולה לקום קואליציית ימין רחבה מאוד. המצב הוא לא כזה, כי יש התנגדות יותר גדולה לא להמשך שלטונו של אדם שעומד למשפט מאשר לאידיאולוגיה של הימין כרגע. וזו האמת, הוא לפיד, תוקע את מדינת גם ישראל. גם אם יאיר לפיד יעזור, וגם אם ניצן הורוביץ יעזור. או אני, וזה לא יהיה. אבל... אורי, זה טיעון נחמד, אבל הוא כל כך, הוא מותאם למידותיו של נתניהו. הרי אם כל אחד, אם גדעון שר יעזוב, יכול להיות שמספר שתיים שלו יצטרף לממשלה ותהיה ממשלת ימין מצוינת ויציבה לארבע שנים. הטיעון הזה לא רלוונטי. זה שאתם מחרימים אדם, המסקנה של זה של הצד שתומך בו... זה לא אנחנו מחרימים אדם, זה הציבור. כשאתה מחרים אדם, המסקנה של הציבור שבחר בו היא לא שהוא צריך לעזוב כדי לעזור לך, אלא שהוא צריך להישאר ולהילחם על השגת... אוקיי. אבל הבחירות לא היו משאל עם, לא לפיד. לא על גדעון סער, לא על ניצן הורוביץ, ולא על מנסור עבאס. הם היו פעם רביעית משאל עם על המשך עקרונו של בנימין נתניהו, והוא האדם שתוקע את המערכת. חברים, אני... אורי, זאת הסיבה שאתה הלכת להצביע. אתה הלכת להצביע לא לתניהו. לא, זה לא נכון. אני הלכתי להצביע... חברים יקרים. על האינטרס... רגע, שנייה, אני הלכתי להצביע... תומכים של נתניהו יפנו לו עורף בדיוק בגלל הדבר הזה. אוקיי. אורי, תן רק משפט אחרון. בבקשה, חצי משפט. אתה הלכת להצביע על לא נתניהו, ואני מבין את זה, זה בזכותך מלאה. אני הלכתי להצביע לשמאל מלא מרץ. אני הלכתי, בסדר גמור, אני הלכתי להצביע על מדיניות לאומית, והמשך שלטון הימין שיוחז בהגה השלטון, כי אני חושב שזה מה שטוב למדינת ישראל. אנחנו רואים את זה כל כך אחרת, ולכן הטיעונים שלנו לא נפגשים. אוקיי, חברים, התעורר פה הדיון לקראת הסוף, יכולתי להישאר איתכם עוד שעה, אבל נגמר לי הזמן, אורי זקי ורן ברץ, תודה רבה לכם, חברים. תודה רבה, להתראות. אחרי חמישה ימים, התקדמות משמעותית בחילוץ הספינה שחסמה את תעלת סואץ, אבל עדיין לא ברור מתי תחזור תנועת הספינות בתעלה. אנחנו רוצים לנסות להבין עד כמה זה פוגע במעבר הסחורות ברחבי העולם, ויותר חשוב, עד כמה עלולות להתעכב גם החבילות שהזמנו איתנו, אמיר שני, מנכ"ל עמית עמילות מכס וסגן נשיא איגוד לשכות המסחר. שלום, צהריים טובים. תהריים טובים לכולם. טוב, אנחנו באמצעותך מנסים להבין ככה מה המשמעויות, בעיקר הכלכליות של האירוע יוצא הדופן הזה, של ספינה כל כך גדולה שתקועה בעצמה, וגם ככה מייצרת איזשהו פקק גדול אחר. אז בוא נעשה טיפה סדר. כרגע 30% מהסחר העולמי עובר דרך התעלה. סדר גודל של 5 מיליארד דולר ליום, גם יבוא וגם יצוא. ומה שקרה למעשה, אנחנו מדברים על ספינה שנכנסה, כן נכון, לא נכון, לא רלוונטי כרגע, וברגע שהיא פגעה בשני הצדדים וסגרה את המעבר, נכון להיום, אחרי 7 ימים, יש 459 ספינות שנמצאות בתוך התעלה תקועות. נכון שהבוקר כבר ב7 הודיעו על חילוץ הספינה,
אבל אני לא איש בשורות, כשהלכו לחלץ אותה, מתברר שיש בה חור. וכרגע שיש חור, זה אומר שכרגע את האונייה הגדולה, עם 20,000 מכולות, במקום לתת לה אפשרות לשנע ולהוציא אותה תוך חצי יממה מתוך התעלה, כרגע יגררו אותה בארבעה ימים הקרובים לכיוון הצפון, כיוון אגם מר. עכשיו בואו לא נשכח, בסדר טיפה, כי אני מדברים על הכלכלי. הכלכלי זה נכון שזה פגיעה בכל העולם, אבל גם בישראל. לקחת בחשבון שברגע שחברות הספנות בכיוון בעולם הבינו את גודל המצוקה, למעשה משבוע שעבר האוניות, חצי מהאוניות כבר היום משונעות דרך אפריקה. זאת אומרת, אנחנו מדברים היום על עיקוף של 21 ימי הפלגה, זאת אומרת, הכפלת זמן ההפלגה לכיוון, אני אומר, העולם וגם לכיוון ישראל. אבל מה זה אומר מבחינת הספקת סחורה עבורנו, מבחינת חוסרים אם יהיו? נכון. אז אני אקרא לזה מבחינתי המשולש, משולש ברמודה, איך שתרצו לקרוא לזה, קודם כל, לוחות הזמנים. כרגע לגבי לקוחות, ואני מדבר כרגע תחומים שונים ומשונים, אם אני מדבר ראשית ובראשונה, אנחנו מדבר על כל המוצרים הלבנים, מקררים, תנורים, הם נפגעים ראשונים, לאחר מכן יש לנו גם את ההלבשה והטקסטילים וההנהלה, יש לנו פלסטיקה, יש לנו את כל הברזל לבניין ואלומיניום לבניין, ובקטע הזה אנחנו מדברים ראשית ובראשונה, איחור בהספקה ללקוחות, סדר גודל של כמה שבועות. כי בואו לא נשכח, גם אם האונייה ימשכו, יגררו אותה ויתפנו את התעלה תוך שבוע, 10 ימים, אנחנו פה באיחור של 2.5-3 עד שיגיעו גם לקטע ישראל. הצלע השנייה זה עלויות. בואו לא נשכח שאחרי 25 שנה הקורונה הכלכלית הקטה גלים בקטע של השינוע מהמזרח לכיוון העולם, לא רק לישראל, והיום לשני המחולה. היא בסדר גודל 400% יותר מה שהייתה בפברואר לפני שנה. במקום $2,500, סדר גודל אחרי הירידה, $9,000. זה נכון היה לפני חודש ימים. וזה לא מה שיקרה עכשיו. והדבר השלישי, כשאני מדבר עליו, זה כמובן מכולות. אם אנחנו רואים את האוניות ענק האלה, שהן ממוצעות של 15,000-20,000 מכולות, על הים, כרגע בנקודת זמן, יש למעלה מ5 מיליון מכולות. ברגע שלא מחזירים אותם לסבב, ואין אפשרות להחזיר אותם לספקים, זאת אומרת שאנחנו נזהה שהבעיה הנוספת היא כשיבואן ירצה היום להביא עוד משהו, אין מכולות להמיס. לגבי הנושא הכספי, ברור שהנושא הכספי, חברות הספנות, שהנזק היומי שלהם הוא $400 מיליון לשעה, או $10 מיליון ליום, זה יעבור ויחלוף, ואת כל זה יגלגלו על הלקוח והמשתמש הסופי. ברור, כן, במונחים שלנו, של עם ישראל, שבטח את רוצה לדעת, זה מה יהיה יוקר המחיה. אם אנחנו מדברים שבינואר השנה כבר העלו את המחירים בכ-15% מוצרים לבנים בלית ברירה, כי היבואנים לא יכלו לספוג את הנזק, כרגע אחרי שחברות הספנות יעלו את מה שיעלו, ויעלו בוודאות, זה הקניין של 40 בגלל שם. האירוע הזה יעלו? אך ורק בגלל האירוע. כי ברגע שיש נזק של $10 מיליארד ביום, זה מגלגלים את זה הלאה. לחלוטין. ולכן בנושא הכספי, הדבר הזה יתגלגל לצרכן. אני לא רוצה לנקוב במספרים כי זה לא יהיה אמין, אבל זה יכול להיות בעוד 10, בעוד 15% נוספים על מה שכבר היה בינואר. דיברנו על היבואנים, אבל מה אם אדם פרטי למשל הזמין איזושהי חבילה וממתין לה גם הוא בתוך הלופ הזה? אם אנחנו מדברים על כל נושא של הבלדרות, שנתח גדול הוא בכלל באוויר ולא בים, אז כן, הוא בתוך הלופ. אם זה בקטע הימי, אז כן, אז הוא לא יהיה לו נזקים כספיים, כי הם יספגו את זה. אני אומר שוב, חברות, אני קורא לזה חברות אלי אקספרס, או כל מי שאנחנו מדברים שבאים מהמזרח, אבל יבואן פרטי או אדם, צרכן פרטי, הוא לא מייבא בלקוחות עצמו מחולה. הוא לא מייבא. אגב, מי שיסו בין היתר באחריות, אני מניחה בעתיד הקרוב, הם בטח גם חברות הביטוח שיספגו תביעות של מיליונים, לא? מה שיכול להיות, קודם כל לגבי האונייה הספציפית. לאונייה הספציפית, אם יכריזו עליה, מה שאנחנו מגדירים General Average, זה נזק שהוא בלתי הפיך, ואז למעשה חברות הביטוח יצטרכו להכניס יד לכיס, אבל גם הלקוחות, זאת אומרת, זה יתגלגל ליבואנים. הרי אתה לא יוצא יבש, חברות הביטוח
לא ישירו יבשים גם את הלקוחות, כל אחד ישלם גם את ההשתתפות העצמית שלו. ברור. זה בהנחה ויכריזו על האונייה הספציפית, אבל זה לא מדובר על ה-450 אוניות. לגבי השאר, זה יכול להיות פורשור, זאת אומרת, זה לא שיקרה משהו. אמיר שני, מנכ״ל עמית המילות מכס וסגן נשיא איגוד לשכות המסחר, תודה רבה לך שדיברת איתנו, צהריים טובים. תודה רבה, יום טוב. במהלך סוף השבוע, איראן וסין חתמו על הסכם לשותפות כלכלית וביטחונית בהיקף של מיליארדים. עד כמה הברית הזאת צריכה להדאיג אותנו וגם את ארצות הברית? איתנו עכשיו רון בן ישי, פרשן צבאי בכיר של אתר ויינט. שלום רון. שלום לך מורן. בוא נעשה רגע סדר, קודם כל מה אומר ההסכם עבור מי שלא בקיא בפרטיו? ההסכם אומר שיתוף פעולה באמת חסר תקדים. למשך 25 שנים בהיקף של 400 מיליארד דולר, והוא כולל גם השקעות בתשתית, לא רק תשתית נפט וגז שזה הדבר העיקרי שמעניין את הסינים, אלא גם תשתיות כמו נמלים, אזורי סחר חופשי, וגם הוא כולל שיתוף פעולה צבאי ומודיעיני, כולל שיתוף פעולה בסייבר. בקיצור, ההסכם הזה שחתימתו התעכבה כמעט 4 שנים, גם מפני שהסינים חששו וגם מפני שהאיראנים חששו, התממש, ואם הוא התממש אפילו רק נגיד 60% ממנו, אז פירושו של דבר שישראל תהיה במצב אסטרטגי הרבה יותר נחות, וגם האמריקאים הרבה יותר נחות. לעומת זאת, זה יציל את הכלכלה האיראנית מהסנקציות של ארצות הברית, יקטין את האפשרות ללחוץ עליה, ויבטיח לנפט האיראני שוק שבוי למשך 25 שנה. זה הסכם מאוד לא טוב. אגב, יכול להיות גם שמדובר באיזשהו מסר לביידן בגלל הקו התקיף שלו נגד סין, אפרופו הטיימינג הזה? כן, לדעתי עיתוי החתימה. כבר אמרתי שעל ההסכם סין ואיראן הכריזו עקרונית בינואר 2016, כששי ג'ינג פינג ביקר באיראן, והם לא חתמו עליו עד עכשיו. אין ספק שהחתימה עכשיו על ההסכם, מה שאנחנו רואים עכשיו בשידור, ששודרה גם בשידור חי, נועדה לרמוז לאמריקאים רמז עבה, אנחנו תוקעים לכם אצבע בעין ולא צריכים אתכם, וזה גם מצד הסיני וגם מהצד האיראני. יש פה עצם חתימת ההסכם ועיתויה מעידה על שיתוף פעולה אסטרטגי בין סין לאיראן. שהחשש בעצם גם מהעמקת שיתוף הפעולה הזה לעוד ועוד גזרות. כבר לא יכולות להיות גזרות להעמיק. לא, כי אתה אומר אם זה יתממש כולו, אז אני, אתה יודע. קיים כבר שיתוף פעולה בין סין לאיראן, שיתוף פעולה אסטרטגי. סין היא המדינה שקנתה הכי הרבה נפט איראני מוברק מחרף הסנקציות שהטיל טראמפ על סין. לא צריך להזיל דמעות על הסינים, הם הרוויחו מאוד יפה מפני שהם קיבלו את הנפט האיראני לא רק במחירי רצפה, אלא גם בתמורה למטבע סיני. בעצם הסינים עשו עם איראן עוד לפני חתימת ההסכם הסדרים של פרטר, של חילופי סחורות, כלומר סחורות סיניות תמורת נפט איראני זול. ויש שיתוף פעולה, היה שיתוף פעולה חשוב גם לפני ההסכם. ההסכם עכשיו בעצם הופך את איראן לגרורה סינית, אם הוא יתממש.
כל השאלה היא אם הוא יתממש, והשאלה הזאת עולה מפני שבאיראן יש הרבה מתנגדים להסכם הזה. המון מתנגדים להסכם הזה. וביניהם שמרנים כמו אחמדי נג'אד ואחרים. כך שאני מציע שנעקוב, אבל אם הוא יתממש, זה בשורות מאוד לא טובות לישראל. נמשיך לעקוב באמצעותך, רון בן ישי, פרשן לענייני ביטחון. ויינט, תודה רבה לך שדיברת איתנו, חג שמח. חג שמח, מורן. זהו, אנחנו מסיימים, מחר תהיה כאן מזל מועלם, המשך צפייה מענה שתהיה לכם, מועדים לשמחה, להתראות.